יש מצוות עשה מהתורה, קוראים לה, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם. כל רגע ורגע שאתה שם ציצית על הגוף שלך, גבר יקר ואהוב שלי, אתה מקיים מצוות עשה מהתורה. יש אומרים 4 מצוות עשה, ויש אומרים יותר. המצווה הזו שקולה כנגד כל התורה כולה. ציצית זה שמירה בבן אדם, בדרכים, זה שמירה בכל מקום שתהיה בכדור הארץ, זה אתה אומר לכל העולם, אני יהודי. אני מבקש מכם בכל לשון של בקשה. אתה לא צריך לעשות כלום, רק לשים אותה עליך, אחי. ויש אנשים שתורמים את זה בחינם. כדאי לכם, אחים האהובים שלי. כדאי לכם, אני מבקש מכם בכל לשון של בקשה. לקנות מחר בבוקר ציצית, אם אתם יכולים מצמר, אם חם לכם, תקנו מכותנה. לשים עליך תלית קטן כל היום, ואתה משומר מהמזיקים, ויש לך שכר המונה דופק. אני אגיד לכם את האמת, שאני מתקלח חוץ מכבודכם, בלילה אין מצוות ציצית. ביום יש מצוות ציצית, אני מתקלח מהר, כי ברגע שאני מתקלח אין עליי ציצית, אני מפסיק מצוות עשה מהתורה. כל שנייה ושנייה, חבל לי על הזמן. אני יכול לשים עליי ציצית, אני מרוויח כל שנייה ושנייה מצוות עשה מהתורה. הגאון מווילנה בכה בפטירתו, החזיק את הציציות ובכה, שאלו אותו, רבי, למה אתה בוכה? הוא אומר, אני עוזב עולם של 3 גרוש, אני יכול לקיים מצוות עשה מהתורה. בעולם האמת אני לא יכול לקיים את המצווה הזאת. זכות כל שנייה ושנייה שאתה חי עלי אדמות, אתה שם ציצית עליך, נשמה טהורה שלי, אתה זוכה בנצח על כל שנייה ששמת ציצית. נצח נצחים של גן עדן, שלא אני ולא אתה נוכל להבין אי פעם בעולם הזה. מה זה? זה רגע אחד של גן עדן. זה עונג עילאי ומטורף. אז קחו את זה לתשומת לבכם. לכו תסתכלו לכם ציצית יפה, מעודרת ומשובחת, שימו עליכם, קדשו את עצמכם, והשם בעזרת השם ייתן לכם מידו המלאה, הרחבה, שירה ופתוחה.